פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ואתחנן שנת תשע"ג. השבת נקראת גם שבת נחמו, על שם ההפטרה שנקרא בשבת זו, נחמו נחמו עמי, היא הפרשה שפותחת את שיבה דנחמתה. פותחת הפרשה ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור, השם אלוקים אתה אכילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה, אשר מאל בשמיים ובארץ אשר יעשה כמעשיך כחיבורותיך. אברנה ואראה את הארץ הטובה אשר בעבר הירדן, ההר הטוב הזה והלבנון. חז"ל שואלים, מה פירוש הדבר ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור? איזה עת? מה זה בעת ההיא לאמור? אומר רש"י, בעת ההיא לאחר שכבשתי את ארץ סיחון ואוג, דימיתי שמא הותר הנדר. משה רבינו אמר, היות וכבר עברנו את ארץ סיחון ואוג, והיות וסיחון ואוג נחשבת במימדים מסוימים, היא נחשבת כארץ ישראל, לכן אמר משה רבינו, אם ככה, אם זכיתי לכבוש את ארץ סיחון ואוג, שיש לזה בכמה דברים, יש להם שייכות לארץ ישראל, הרי על פי חלק מהדעות מביאים ביקורים גם מעבר הירדן, אז אם ככה, אומר משה רבינו, אם כבר נכנסתי לחלק שמוגדר כארץ ישראל, חשבתי שמה הותר הנדר. כותב השפתי חכמים, אבל לפני כיבוש סיחון ואוג, לא עלה על דעתו של משה רבינו להתפלל, כיוון שהיה גזר דינים שבועה, ולא תועיל התפילה, אבל אחר הכיבוש אמר משה בליבו, שמה הותר הנדר, ונשאר רק גזר דין בלא שבועה, וסבר דמהני תפילה. כותב כאן, רש"י, וכך מבאר השפתי חכמים, אמר משה רבינו, אם כבשתי את ארץ סיחון ואוג, שהיא נחשבת חלק מנחלת ארץ ישראל, אז לכן חשב משה רבינו שמא הותר הנדר והוא יכול להיכנס לארץ ישראל. בספר משולחן גבוה הוא מביא רעיון נפלא של רבי מוישה מורדכי אפשטיין, שכתב מה שנאמר בתורה, בעת ההיא לאמור, הכוונה היא לאחר שאהרון נפטר לבית עולמו. לאחר שאהרון נפטר לבית עולמו, לכן חשב משה רבינו שהוא יכול להיכנס לארץ ישראל. ולכן התפילה של משה רבינו הייתה מיד לאחר ראש חודש אב, כשנפטר אהרון. למה חשב משה רבינו שאם נפטר אהרון הוא יכול להיכנס לארץ ישראל? אומר הספר משולחן גבוה בשם הרב אפשטיין, דבר נפלא. כתוב בתורה בפרשת חוקת, אמר הקדוש ברוך הוא, יען לא האמנתם בי להקדישני, לכן לא תביאו את הקהל הזה. לא כתוב לכן לא תביא, נאמר לא תביאו, אתם שניכם ביחד לא תביאו. אז הגזרה הייתה גם על משה וגם על אהרון. אמר משה רבינו, אנחנו שנינו לא יכולים להביא, אבל אולי אחרי שנפטר אהרון אני כן יוכל להיכנס. אז לכן אמר משה רבינו, אחרי שנפטר אהרון אני יכול לבקש. למה? היות ואנחנו כבר לא נביא, בכל מצב אנחנו לא נהיה ביחד. אם אנחנו לא נהיה ביחד, יכול להיות שהגזרה התקיימה רק אם שנינו ביחד לא נוכל להביא, אבל אחד מאיתנו כן יוכל להיכנס. לכן ביקש משה רבינו לאחר פטירת אהרון. בספר אוזניים לתורה הוא שואל גם כן מה פירוש הדבר בעת ההיא, על איזה עת מדובר. אומר הספר אוזניים לתורה, משה רבינו לא התפלל על אהרון שיזכה להיכנס לארץ ישראל. למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו להגיד לאהרון הכהן לעלות להור ההר ולעלות איתו ביחד את אלעזר הכהן, והתורה מצווה אותו לקחת את אלעזר ואת הבגדים של אהרון הכהן להלביש את אלעזר. אם ככה אמר משה רבינו, אין לי מה לבקש עליו. למה אין לי מה לבקש? משום שאם הקדוש ברוך הוא אומר לי להביא את אלעזר הכהן והוא אומר לי להלביש אותו בבגדים, פירוש הדבר שהגיע הזמן של אהרון להיות הכהן. אם הגיע הזמן של אהרון להיות, של אלעזר, הגיע הזמן שלו להיות הכהן, אין מלכות אחת נוגעת בחברתה כמלוא נימה. אם נגזר עליו כבר להיות הכהן, אני לא יכול לשנות את הכהן, כי הגיע הזמן של אלעזר להיות כהן גדול. היות והקדוש ברוך הוא אמר לי לקחת את הבגדים ולהלביש אותם את אלעזר הכהן, אז הגיע הזמן הכהונה שלו. לכן אני לא יכול לבטל את הגזרה על אהרון הכהן, כי הגיע הזמן של אלעזר לכהן. אלה הדברים שלכן משה רבינו לא התפלל על אהרון. אומר הספר אוזניים לתורה, אבל כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, עלה אל הר ההברים הזה, הקדוש ברוך הוא אמר לו לעלות להר ההברים הזה, ונאספת אל עמך, הקדוש ברוך הוא לא אמר איתו לעלות איתו מישהו אחר. אם ככה אמר משה רבינו, היות והוא לא אמר לי מי ימלוך אחריי,
אז היות והוא לא אמר לי ימלוך אחריי, אז אני עוד יכול לשנות את רוע הגזרה, כי לא הגיע הזמן של מישהו אחר למלוך. אצל אהרון הכהן הגיע הזמן כבר של אלעזר למלוך, אז לא היה מה לבקש, אבל כאן עדיין לא נאמר לי מי יעלה איתי ביחד. והיות ולא נאמר לי מי יעלה איתי ביחד, לכן זאת הסיבה שאני יכול עדיין להמשיך לבקש, אולי הקדוש ברוך הוא יתרה את רוע הגזרה. אלה הדברים שכותב הספר אוזניים לתורה, בא המלבים ואומר פירוש אחר לגמרי. אומר המלבים שדווקא לאחר שמשה רבינו מינה את יהושע בן נון, אז ואת חנן אל השם בעת ההיא לאמור. לאחר שהוא מינה את יהושע בן נון להיות המנהיג, אז ביקש משה רבינו להיכנס לארץ ישראל. אומר הספר, אומר המלבים למה? אומר פשוט מאוד, משה רבינו חשב, כתוב בתורה, לכן לא תביאו את הקהל הזה. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם לא תנהיגו את עם ישראל יותר, את הקהל הזה אתם לא תביאו. אמר משה רבינו, אנחנו לא יכולים להביא, לא אני ולא אהרון. אבל ברגע שהקדוש ברוך הוא אמר לי לקחת את יהושע ולמנות את יהושע במקומי, אז כבר יש מישהו אחר שיביא אותם. אם יש מישהו אחר שיכניס אותם לארץ ישראל, אומר משה רבינו, אז אין לי בעיה לבוא בתור אדם רגיל, לא בתור מנהיג. מה שהקדוש ברוך הוא אמר, אתה לא תביא את העם הזה אל הארץ הזאת, אז אני לא אביא את העם הזה. מיניתי את יהושע בן נון, יהושע בן נון יהיה במקומי. אם יהושע בן נון יהיה במקומי, אז אני יכול עכשיו להיכנס בתור אדם רגיל לארץ ישראל. לכן ואתחנן אל השם בעת ההיא לאמור. מה זה העת ההיא? העת ההיא זה הזמן שהקדוש ברוך הוא אמר לו למנות את יהושע בן נון. באותו רגע שהוא מינה את יהושע בן נון, אם כך הוא אמר, עכשיו אני יכול להיכנס לארץ ישראל, עכשיו אני כבר לא מנהיג את העם הזה, יהושע בן נון כבר מונה במקומי. אם יהושע בן נון מונה במקומי, אני יכול להיכנס אל הארץ בתור אזרח רגיל, לא בתור מנהיג, ואז אם אלה אני אוכל להיכנס לארץ ישראל. אלה הדברים שכותב המלבים לבאר מה זה העניין של בעת ההיא לאמור. ביאור נוסף מצאתי בספר אמרי שמאי. הוא מביא את דברי חז"ל, כתוב בחז"ל בגמרא במסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. כולנו ימים, כולנו יודעים, יום שני הבא בעזרת השם זה כבר 15 באב, מחצית החודש של אב, יום גדול מאוד, יום של היו בו, הראו בו כמה וכמה דברים לעם ישראל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב. אחד הדברים שאירו ב-15 באב, אומרת הגמרא, קלו מתי מדבר מלמות. מתי מדבר, אותם 60 ריבו שנגזר עליהם שימותו במדבר, פסקו מלמות בתתווה בחודש אב. מה זאת אומרת פסקו מלמות בתתווה בחודש אב? הרי כתוב בחז"ל, במדרש איכה, בפתיחה לאיכה, שבכל שנה, בליל תשעה באב, נכנסו חמישה כל עם ישראל לתוך הבורות, ובבוקר של תשעה באב אמר להם משה רבינו, צאו מקבריכם. אז כל אחד יצא חוץ מ-15,000. 15,000 נשארו בתוך הבורות ולא יצאו החוצה. אז מה פירוש דבר פסקו למות בט"ו באב? בתשעה באב היו האחרונים שמתו. כתוב בחז"ל בפתיחה לאיכה, רשב"א מביא את זה במסכת בבא בתרא בדף קכ"א, שבכל שנה בח' באב נכנסו לתוך הקברים, ליל תשעה באב ישנו בקברים, ובתשעה באב בבוקר אמר להם משה רבינו, צאו מקבריכם. 15,000 נשארו בפנים, לא היה להם מה לצאת, כי 15,000 מתו וכיסו אותם. הגיע תשעה באב האחרון, ח' באב האחרון, נכנסו ה-15,000 האחרונים. הם נכנסו לתוך הבורות, ובעצם למחרת ידעו שזהו, בזה קלו מתי מדבר. 15,000 האחרונים, בזה נגמר כל מתי המדבר. בט' באב בבוקר, משה רבינו בא לראות, וברוך השם, כולם חיים בתוך הבורות, כל ה-15,000 איש. אמר משה רבינו, כנראה שטעינו בחשבון. לא יכול להיות, כולם נשארו, ה-15,000 האחרונים, כנראה שטעינו בחשבון. אומר הספר אמרי שמאי, כתוב ברבנו בחיי, שכל ה-40 שנה שעם ישראל היה במדבר, לא קידשו את החודש על ידי ראייה, אלא קידשו אותו רק על ידי חשבון. כותב רבנו בחיי, היות והם היו מכוסים בענני כבוד, וענני הכבוד הקיפו את עם ישראל מכל הצדדים, אז הם לא יכלו לראות את הירח. אם הם לא יכלו לראות את הירח, אז לכן אי אפשר לקדש את החודש על ידי ראייה. הם רק קידשו אותו על ידי חשבון, כמו שאנחנו עושים היום. היות וקידשו אותו על ידי חשבון, אמר משה, כנראה טעינו בחשבון. הגיע ט' באב, הם לא מתו. אמר להם משה, בט' באב בלילה כנסו לקברים. בי' באב הם שוב פעם חיים. אמר משה רבינו, עדיין, אולי טעינו בחשבון. חיכו עוד יום, עוד יום, עוד יום. הגיע ט' בחודש אב, אמר משה רבינו, כבר אי אפשר לטעות בכל כך הרבה ימים, כנראה שהתבטלה ממכם הגזרה. וזה פירוש הדבר, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב, כי אז התבשר להם שה-15,000 האחרונים לא מתו, אז זו בשורה טובה שה-15,000 האחרונים לא מתו. עד כאן דברי רבותינו. אומר הספר אמרי שמאי, על פי זה מובן מה זה ואתחנן אל השם בעת ההיא. באיזה היא?
אמר משה רבינו, הרי הקדוש ברוך הוא נשבע שכל אלה שהיו במדבר ובחו בלילה ההוא לא ייכנסו לארץ ישראל וכולם ימותו. איך יכול להיות ש15,000 האחרונים נשארו? הרי הקדוש ברוך הוא נשבע שהם לא יראו את הארץ הזאת, בלתי כלב בן יפונה ויהושע בן נון. אם הקדוש ברוך הוא נשבע שאף אחד מאלה שבחו בלילה הזה לא ייכנס לארץ ישראל, אז איך נשארו 15,000 איש? אלא מה? שהקדוש ברוך הוא ביטל את הגזרה על 15,000 איש. אם הוא ביטל את הגזרה על 15,000 איש, אומר משה רבינו, אז שיבטל גם עליי, אז גם אני אוכל להיכנס. כמו שהקדוש ברוך הוא ביטל על 15,000 האחרונים, גם אני יכול לבטל, הקדוש ברוך הוא יכול לבטל הגזרה. אם ככה, זה מה שאומר משה רבינו, והתחנן אל השם בעת ההיא למור. איזה היא? אומר הספר אמרי שמאי, בעת ההיא הכוונה לאותו יום שהם קלו מתי מדבר מלמות, בתתווה בחודש אב, אז החל משה רבינו להתפלל כדי לנסות ולהיכנס, כמו שהתבטלה הגזרה עליהם, כך התבטלה עליי. אלה הדברים שכותב הספר אמרי שמאי. בא הספר אוזניים לתורה ושואל שאלה עצומה, איך יכול להיות באמת שה15,000 האחרונים התבטלה הגזרה? איך יכול להיות דבר כזה? אם הקדוש ברוך הוא נשבע שכל אלה שבחו בלילה הוא לא יראו את ארץ ישראל, זולתי כלב בן יפונה ויהושע בן נון, איך יכול להיות שה15,000 האחרונים נשארו ונשארו חיים? זאת השאלה ששואל האוזניים לתורה, והוא עונה תשובה נפלאה מאוד. האוזניים לתורה נמצא לא כאן על הפרשה, הוא נמצא בפרשת מסי. כותב רבנו האוזניים לתורה יסוד נפלא ביותר. למי שזוכר, דיברנו בשבוע שעבר, שבת חזון, דיברנו על דברי השיח צדק. בספר שיח צדק הוא מבאר את העניין של אתם בכיתם בכייה של חינם, ואני אקבע לכם בכייה לדורות. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, בליל תשעה באב, כולם בכיתם, בשנאת השם אותנו הוציאנו מארץ מצרים, דיברתם דברים נוראים על עם ישראל. על הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. מה הייתה בכייה לדורות? אומר הספר שיח צדק, בכל תאריך ח' באב, כל עם ישראל בכה בפרידה מהמשפחות שלהם, כולם נפרדו מהמשפחות. עמד האבא נפרד, יש לו 100 ילדים, בירך את כולם, הוא לא יודע אם מחר הוא יקום לתחייה, לא יקום לתחייה, הוא יישאר, חי, ימות, הוא לא יודע, מה הוא עשה? התחיל לבכות. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם, אני אקבע לכם בכייה לדורות. מהי הבכייה לדורות? כל ליל תשעה באב עם ישראל יבכה באמת, והבכי הזה שיבכו באמת יכפר על הבכי של הבכי בחינם בליל תשבו. אלה הדברים שהבאנו בשבוע שעבר בשם הספר שיח צדק. בא הספר אוזניים לתורה בלי להביא את הדברים, אלא הוא אומר את זה מדילי מעצמו. הוא שואל שאלה, בפרשת מסעי כותבת התורה את המסעות של בני ישראל. שם במסעות של בני ישראל זה המקום היחיד שמופיע תאריך פטירתו של אהרון הכהן. בפרשת חוקת, ששם משה לוקח את אלעזר ועולה להור ההר ביחד עם אלעזר הכהן, שם לא מופיע מתי הוא נפטר. כתוב שהוא נפטר, אבל מתי הוא נפטר לא מופיע שם. שואל הספר אוזניים לתורה, למה התורה לא כותבת פרשת חוקת? איפה שאהרון נפטר, שאהרון נפטר בראש ההר, כאשר משה רבינו לקח את הבגדים שלו והלביש את אלעזר הכהן, הייתה התורה תוכל לכתוב. והיה מצ'ר מהארון, בהור ההר, בראש חודש ניסן, באחד החודש החמישי, שם התורה תכתוב את זה. בפרשת חוקת התורה לא כותבת שום דבר. איפה התורה כותבת מתי נפטר הארון? ב-42 מסעות, והאיסור, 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 שם התורה כותבת. והיה על הארון הכהן אל הור ההר על פי השם, וימת שם בשנת ה-40 לצאת בני ישראל מארץ מצרים, בחודש החמישי, באחד לחודש. מתי כותבים מתי הוא נפטר? באמצע המסעות של עם ישראל, פתאום התורה כותבת שהוא נפטר באור ההר, ובאור ההר הוא נפטר בראש חודש אב. שואל הספר אוזניים לתורה, למה זה נמצא בתוך המסעות? כותב האוזניים לתורה, פשוט מאוד. אם כתוב בחז"ל, שבכל ליל תשעה באב נכנסו לתוך הקברים ומתו 15,000, בשנה האחרונה הרי לא מתו 15,000. איך תשאל יכול להיות דבר כזה? אם הקדוש ברוך הוא נשבע שכל שנה ימותו 15,000, איך יכול להיות שבדיוק באותה שנה, השנה האחרונה, הם לא מתו? באה התורה להסביר לך למה. לפני שהתורה אומרת לך למה הם לא מתו, היא מסבירה לך למה הם לא מתו. למה? נחזור לדברים של הספר שיח צדק ונבין את הדברים יותר טוב. אם אומר הספר שיח צדק שכל אחד היה צריך לבכות כמות של דמעות כדי לכפר על הדמעות של אותו לילה של ליל תשבו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה של חינם ואני אקבע לכם לדורות, יוצא שכל אחד בכה בכי לדורות על אותו בכי של ליל תשעה באב. אז אם ניקח משל, כל אחד צריך לתת ליטר של דמעות. כל אדם, היות ובליל תשעה באב, ומחר היה לו ליטר של דמעות,
אז במשך 40 שנה האלה כל אחד נתן ליטר של דמעות כנגד אותו ליטר שהיה שם בלית תשבו. אומר הספר אוזניים לתורה, אבל כתוב בתורה שבראש חודש ניסן נפטר אהרון הכהן, וכשנפטר אהרון הכהן אומרת התורה, בראש חודש אב נפטר אהרון הכהן, ויות והוא נפטר בראש חודש אב, כתוב בתורה, ויבכו אותו כל בית ישראל. אם כל עם ישראל בכה אותו, אז כבר בראש חודש מילאו את הגלון. אם כבר בראש חודש מילאו את הגלון, אז לא צריך לבכות בלית תשבו. אם לא צריכים לבכות בלית תשבו, אז גם לא צריך למות. יוצא שבאותו רגע שבכו בראש חודש אב, ויות בראש חודש בכו בראש חודש אב, אז מילאו את הגלון, אז אין שום עניין אחרי זה שימותו. והגמרא אומרת במסכת שבת, שכל המוריד דמעות על אדם כשר, אומרת הגמרא, מוחלים לו על כל עוונותיו, אומרת הגמרא. אם מוחלים לו על כל עוונותיו, יוצא שבאותו רגע שבכו על אדם כשר, שאהרון הכהן, וכותבת התורה, ויבכו אותו כל בית ישראל, אם כל בית ישראל בכו אותו, אז מילא כבר יתמלא הדמעות שהיו צריכים לבכות באותה שנה, יתמלא הדמעות במה שבכו על אהרון הכהן. אם כבר יתמלא הדמעות שבכו על אהרון הכהן, אז אם ככה אין טעם שיבכו, לכן באותה שנה התבטלה הגזרה, כיוון שכל המוריד דמעות על אדם כשר, מוחלים לו על כל עוונותיו, אז הקדוש ברוך הוא מחל להם על העוון הזה של הוצאת דיבה על ארץ ישראל, ולכן נשארו ה-15,000 האחרונים חיים וקיימים. אלה דברי האוזניים לתורה שמתיישבים היטב עם מה שהבאנו בשבוע שעבר בשם הספר שיח צדק. מה? שאלה, אבל כנראה שמשה רבינו הייתה גזרה מסוג אחר, זה לא השייך לגזרה הזאת. על פי הדברים שלו, עד לכן שמשה רבינו אמר, היות והתבטלה הגזרה שלהם, אז לכן משה רבינו ניסה בכל אופן לתפל את הגזרה, לנסות לבטל את הגזרה שלו, ולא עלה בידו. עוד נקודה אחרת, ובזה נסיים את המקבץ הזה, וניכנס לעומק הפרשה. נקודה נוספת, מופיעה בספר כמוצא שלל רב. הוא מביא בשם הגאון רב שמחה הכהן רפפורט. ידוע לכולם, משה רבינו ביקש להיכנס לארץ ישראל. בשביל מה משה רבינו רוצה להיכנס לארץ ישראל? אומרת הגמרא, הוא רצה לקיים את המצוות התלויות בארץ. את המצוות התלויות בארץ. איזה מצוות התלויות בארץ? אדם יכול לקיים עורלה, יכול לקיים תרומות ומעשרות, אדם יכול לקיים לקט שיחה או פאה, אדם יכול לקיים הרבה מצוות. שבט לוי אין לו את כל המצוות האלה, כי אין להם חלק ונחלה בארץ. משה רבינו, כך כותבים המפרשים, לא ביקש להיכנס לארץ ישראל לכמה ימים. משה רבינו ביקש להיכנס לארץ ישראל ליום אחד ואפילו לחצי יום. אמר משה ריבונו של עולם, אני נכנס, שוהה שם קצת זמן ויוצא החוצה. כי אתה לא תמתין, ריבונו של עולם, להמתין 5, 7, 8, 10 שנים, עד מתי שיגיעו לארץ ישראל, יקנו שדות, יחלקו את הארץ לשבטים, זה 7 שנים. של כיבוש ועוד 7 שנים של חלוקה ואז אחרי לי נחלה ואחרי זה זה לא שייך. כמו שלם, אני מבקש יום אחד להיכנס ולצאת. מה תרוויח ביום אחד להיכנס ולצאת? משה רבינו רצה להרוויח דבר ראשון הליכה של 400 בארץ ישראל. זה מצווה אחת שמשה רבינו רצה לקיים. הוא רצה לקיים מצווה אחת שתלויה בארץ, שחזל אומרים שהיא שקולה כנגד כל המצוות כולם. למי שזוכר, דיברנו בפרשת שלח של מצוות הפרשת חלה, כותב הגאות מימוני, שקולה כנגד כל המצוות כולם. ודיברנו שהמצווה הזאת שקולה כנגד כל המצוות כולם, ולכן היא באה כנגד העבודה זרה של דור המדבר. היות ועם ישראל ביקש, ניתנה ראש ונשוב המצרימה, ואמרנו שאין ראש אלא עבודה זרה, עם ישראל רצה לחזור עבודה זרה, לחזור לעבודה זרה של מצרים, לכן הם אמרו ניתנה ראש ונשוב המצרימה. כיוון שאמרו ניתנה ראש, הם רצו לחזור לעבודה זרה, כמו שאמרו חז"ל מכמה מקומות, שראש זה כינוי לעבודה זרה, כמו שדוד המלך אמר שהוא רוצה ללכת לעבוד עבודה זרה, ואומרים חז"ל שהוא הלך עד הראש ואין ראש אלא עבודה זרה. כתוב שכשאלה האות ריש, למה הקדוש ברוך הוא לא פותח בה את התורה, אמר עתיד עם עם ישראל לעבוד עבודה זרה באות ריש, שנאמר ניתנה ראש ונשוב המצרימה. יוצא שהאות ריש מסמלת עבודה זרה. אם היא מסמלת עבודה זרה, הם רצו לחזור לעבוד עבודה זרה. אומרים חז"ל, למה נסמכה פרשת הפרשת חלה לחטא המרגלים? היות ובחטא מהמרגלים עם ישראל רצה לחזור בחזרה לעבוד אזורי, יבוא הפרשת חלה ויחפר על זה. כי עבוד אזורי, הכוח שלה כל כך חזק, שהגויס מימוני כותב שהיא שקולה כנגד כל המצוות כולם, היא יכולה לחפר על עבוד אזורי. זה הכוח של הפרשת חלה. אמר מוישה רבינו, הפרשת חלה אני יכול לקיים בארץ ישראל. הפרשת חלה אני לא צריך לחכות עד שאני איתה אילנות, עד שאני איתה חיטים, ועד שאני תופוס את, את הגרעינים, ואני אתחן אותם, ואחרי זה אני אקיים הפרשת חלה. גם מי שקונה זרעים בארץ ישראל, ותוכן אותם, ויש לו קמח, ולש אותם, מקיים מצוות הפרשת חלה באותו רגע. אמר משה רבינו, תן לי להיכנס ולצאת.
מובא בספר פרדס יוסף שגימטריה של המילה את ואתחנן, הגימטריה שלה היא חלה. אני לא יודע איך זה מסתדר, גימטריה של ואתחנן זה חלה, חלה זה בסך הכל 43. אבל הוא כותב שמה, ולא חשבנתי את זה, הוא כותב שאם כותבים חלה במילואה, ח' י' ת' למד, כותבים למד מ' ד' והי כותבים היי א', אם אתה כותב אותו במילואו, זה יוצא גימטריה 515. ביקש ואתחנן אל השם, אמר משה, ריבונו של עולם, תכניס אותי כדי להפריש חלה, זה מה שהוא ביקש. הבקשה שלו בעצם הייתה להיכנס לשעתיים, תן לי להיכנס, ללכת 400 בארץ ישראל, ואחרי זה להפריש חלה, ובזה אני יוצא החוצה. למה הקדוש ברוך הוא, מה? כן, אבל זה רק הפרשת חלה, זה רק בגלל שעשו תקנה כדי שלא תשכח הפרשת חלה בחוץ לארץ. המעיקר הדין אין הפרשת חלה. כתוב בבואכם אל הארץ. מעיקר הדין זה רק בארץ ישראל. כדי שלא תשתכח תורת הפרשת חלה, לכן היא נוהגת גם בחוץ לארץ. בכל אופן, זה מה שרבותינו מלמדים אותנו, זה הבקשה של מוישה רבינו. כתוב בספרי שמוישה רבינו בא וביקש להיכנס לארץ ישראל. אמר משה רבינו, כך מופיע בספרי, אמר משה, ריבונו של עולם, התרת לי שבועה במדיין, על כן אברנה וארה. ריבונו של עולם, התרת לי את השבועה במדיין. אם התרת לי שבועה במדיין, לכן אני מבקש להיכנס לארץ ישראל. זה הפשט הוא אברנה וארה. שואל הספר כמוטה שלל רב בשם הרב רפפורט, שאלה נפלאה. והשאלה שהוא שואל, אומר, מה פירוש הדבר? אמר משה רבינו, כבר התרת לי את הנדר במדיין, לכן אני מבקש להיכנס לארץ ישראל. מה הקשר בין זה שהקדוש ברוך הוא יתיר לו נדר במדיין כדי שהוא ייכנס לארץ ישראל? בכלל המדרש לא אומר איפה הוא יתיר לו במדיין, אבל אני חושב שהכוונה היא, כתוב בחז"ל, שמשה רבינו הבטיח ליתרו שהוא לא עוזב אותו. הוא הבטיח לו ונדר לו שהוא לא יעזוב אותו. ויות והוא נדר לו שהוא לא יעזוב אותו, זה היה צריך התרת הנדר של הקדוש ברוך הוא, שיתרו, שמשה רבינו יעזוב את מדיין ויגיע ללכת להושיע את עם ישראל ממצרים. אמר לו משה, התרת לי את הנדר במדיין, אז אני כבר יכול להיכנס לארץ ישראל. שואל הרב רפפורט, מה? נו. במוצאי שלב זה קופת חולים. טוב. טוב, בקיצור, אומר הרב רפפורט יסוד נפלא ביותר. הוא אומר, כתוב בחדל שים אמר משה רבינו, היות, וכבר התרת לי את הנדר במדיין, אני יכול להיכנס לארץ ישראל. שואל הרב רפפורט, מה הקשר? הוא אומר, תשובה נפלאה ביותר. יש גמרא במסכת כסובס, בדף עין זין כמדומני. כתוב שם בגמרא שמלאך המוות הגיע לרבי יהושע בן לוי. ואמר לרבי יהושע בן לוי, הגיע זמנך להסתלק מן העולם, תן לי את הנשמה שלך. אמר לו, אין בעיות, אני אתן לך את הנשמה, הכל בסדר. יש לו רק בקשה אחת. תראה לי את המקום שלי בגן עדן. הוא רוצה לראות את המקום שלו, לפני שהוא נכנס, הוא רוצה לראות את המקום. אמר לו, אין בעיות, הולך השטן, מלאך המוות, הולך עם חרב ביד, והולך איתו רבי יהושע בן לוי, אומר רבי יהושע בן לוי, תעשה טובה, תן לי את הסכין, אני בלחץ כל הזמן עם הסכין הזה. תן לי את זה ביד, זה מפחיד אותי, אני אחזיק לך את זה, מה אתה צריך לסחוב? אני אסחוב. טוב, נתן לו את הסכין. הולכים, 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 אומרת הגמרא, הגיעו על הפתח של גן עדן, שואל אותו, הנה, כאן בפנים, תסתכל, יש שם כיסא פנוי, שם אתה יושב. כיוון שטיפס למעלה לראות איפה זה, אומרת הגמרא, הוא כבר זינק פנימה, ונכנס לתוך הגן עדן, עם הגוף. תפס אותו השטן בבגדים, לא נתן לו, לא להתקדם, לא לצאת ולא להיכנס. החזיק אותו ככה. אמר רבי יהושע בן לוי, אני נשבע שאני לא יוצא מפה. זהו. מה עושים עכשיו? שאל השטן את הקדוש ברוך הוא, מה לעשות? הוא נכנס עם הגוף לתוך גן עדן. מעטים נכנסו, הגמרא מונה, חז"ל מונים כמה אנשים בודדים שזכו להיכנס בגופם לשמיים. מה עושים רבי יהושע בן לוי? אמר הקדוש ברוך הוא, היות והוא נשבע, תבדוק האם במהלך החיים שלו נשאל רבי יהושע בן לוי על שבועה או נדר שהוא נשבע. אם במהלך החיים שלו הוא נשאל על שבועה שהוא הנדר, יישאל גם על השבועה הזאת ויצא החוצה. האם במהלך שנות חייו הוא מעולם לא נשאל? מעולם הוא לא נשאל על כל השבועה ולא נדר. אם הוא לא נשאל, אפשר לעשות לו שום דבר. אז תשאיר אותו ככה. בדק השטן וקיבל תשובה שרבי יהושע בן לוי כל החיים שלו לא נשאל לא על שבועה ולא על נדר. אמר, אין ברירה, צריכים להשאיר אותו שם. טוב, צריכים להשאיר אותו שם. אומר השטן, תביא את הסכין. אומר, לא אתן לך את הסכין. לא אתן לך את הסכין. אתה בת קול, אומרים לך, תחזיר לו את הסכין, הוא צריך את זה לעבודה.
מחר בבוקר צריך פרנסה, אלה שעושים מצבות צריכים להתפרנס, לא? בבקשה, תחזיר לו בבקשה את הסכין, יחזיר לו את הסכין. עד כאן דברי הגמרא, מסכת כתובות דף ע"ז, כמדומני עמוד ב'. אומר הספר כמוצא שלל רב בשם הרב רפפור. זה מה שכתוב כאן בחז"ל. אמר מויש רבנו, ריבונו של עולם, תן לי לשעה קלה להיכנס לארץ ישראל. למה להיכנס לשעה קלה? אם אני אכנס לשעה קלה, אני אקיים מצוות הליכה בארץ ישראל של 400, וגם אקיים מצוות הפרשת חלה. אלא מה אתה מפחד, ריבונו של עולם, שאני אכנס לארץ ישראל ואני שבע שאני לא יוצא מפה? זה כבר לא יעזור לי. למה? כי כבר נשאלתי על הנדר במדיין. אם נשאלתי על הנדר במדיין, אצל רבי יהושע בלוי בדקו אם הוא נשאל או לא. אם כבר נשאלתי על הנדר במדיין, אז כבר לא יעזור לי זה שאני שבע. יגיד הקדוש ברוך הוא, כמו שנשאלת על הנדר במדיין, כך תשאל גם על הנדר שכניסה לארץ ישראל. אם תשאל על זה, אז הכל בטל ומבוטל. אומרים חז"ל, לכן אמר משה רבינו, אני כבר נשאלתי על הנדר במדיין, אם ככה, תן לי להיכנס לארץ ישראל, אין לך פחד שאני אשבע ואני לא אצא החוצה, כי גם אני אשבע תוכל להתיר את הנדר ושאני אצא החוצה. אלה הדברים שמופיע בשם הרב רפפורט ביור נוסף. אם ככה, נוכל בעזרת השם להתחיל לעסוק בעניין פרשת ואת חנן, בלימוד אחד שאני רוצה ללמוד בפרשה הזו, מתוך הרבה לימודים, יש בפרשה הזאת המון נושאים על מה לעסוק בהם, אבל ממש על נקודה אחת קצרה. בחז"ל תפתחו בדברים רבה, בסוף פרשת וזאת הברכה, מופיע תחנונה והפצרותיו של משה רבינו להישאר חי בעולם הזה. הוא כבר לא מדבר על כניסה לארץ ישראל, הוא כבר מדבר על חיים, תשאיר אותי חי בעולם הזה. משה רבינו אגוגה, ואמר אני לא יוצא מפה. 515 תפילות התפלל, חז"ל מביאים דברים נוראים, הנשמה שלו דיברה, התחננה לקדוש ברוך הוא שלא לצאת מהגוף הזה, גוף שכל החיים שלו 120 שנה לא חטא, מתחננת הנשמה, ריבונו של עולם, תשאיר אותי כאן בגוף הקדוש הזה של משה רבינו, והקדוש ברוך הוא אומר, יש גזרה, הוא חייב לעזוב את הנשמה, את חייבת לעזוב אחרי 120 שנה, ומשה רבינו מבקש להיות ציפור, ומשה רבינו מבקש להיות בהמה, ומשה רבינו מבקש שלל של בקשות, עד שהקדוש ברוך הוא אומר לו בקשה אחת. אומר לו הקדוש ברוך הוא משה רבינו, אני מוכן לסלוח לך ותיכנס לארץ ישראל, אבל דע לך, אי אפשר להחזיק את החבל בשני קצוות, או אברנה או סלחנה, או שאני סולח לעם ישראל על חטא העגל, ואם אני לא סולח אני מכניס אותך לארץ ישראל, אבל אני סלחנה על חטא העגל. תחליט, או אברנה או סלחנה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, משה, אתה רוצה לאחוז את החבל בשני ראשים? אם אברנה אין סלחנה, ואם סלחנה אין אברנה. אמר לו משה רבינו, ריבונו של עולם, ימות משה ומאה כיוצא בו, ולא תנזק ציפורנו של אחד מהם. אומר משה רבי, ימות משה ומאה כיוצא בו, וציפורן אחת מעם ישראל לא תנזק. הזוהר קורא לו בשם ראיה מהמנה, רואה נאמן, התנהגותו של משה רבינו. בספר חסידים, בסיעות תף קוף למדלת, כותב רבי יהודה החוסיד, ירא שמיים אחד חלה, אדם ירא שמיים אחד נהיה חולה, והיה בוכה בכל יום, הוא בכה, הוא נהיה חולה, התחיל לבכות, אמר, לא מפני הנעת עצמי אני בוכה, לא בגלל שאני נהנה כאן בעולם הזה ואני רוצה לחיות כאן בעולם הזה, אלא כל זמן שהייתי חי הייתי מוכיח את הרבים, כל זמן שחייתי כאן בעולם הזה הייתי מזכה הרבים. וכן מוישה רבינו, לא עבור הנעתו אמר אברנה ואראה את הארץ, לא בגלל שמשה רבינו נהנה כאן בעולם הזה, לכן קשה לו לעזוב את העולם הזה, וכי בעבור הנעתו של משה היה מבקש. אומר ספר סידים, אתה חושב שמשה רבינו ביקש להישאר כאן כיוון שהוא נהנה כאן בעולם הזה? לא זאת הסיבה, אלא אמר, אם אהיה בארץ אני אזכה את ישראל, אם אני אזכה להיות בארץ ישראל אני אזכה אותם. ענה הוא הקדוש ברוך הוא ואמר לו, אם צדיק מת וכיוצא בו עומד אחריו כאילו לא מת, אם צדיק מת ותלמיד שלו עומד אחריו, כל הפעולות שעושה יהושע בן נון, היות והוא בא מהכוח שלך, אז כל הפעולות שלו נזקפים לזכותך. אז אם אלו, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אין לך מה לדאוג, אתה מבקש זיכוי הרבים, אתה רוצה זיכוי הרבים, זה שיהושע משמש אחריך, כל הזכויות שלו נזקפים אליך, כי יהושע נער לא ימיש מתוך האוהל. את כל התורה שלך אתה לימדת אותו, אם אתה לימדת אותו את כל התורה, אז כל הזכויות של יהושע נזקפים אליך. עד כאן דברי ספר סידים, עוד תו קוף למדלת. בספר המאור שבתורה, הוא מביא את הספר סידים הזה, הוא מביא את הגמרא במסכת סוטה. שואל את הגמרא, מפני מה נתבע משה להיכנס לארץ ישראל? וכי לאכול מפריה?
אלא כך אמר משה, הרבה מצוות נצטוו ישראל, ואין מתקיימים אלא בארץ ישראל. אכנס אני לארץ כדי שיתקיימו כולם על ידי. משה רבינו רצה להיכנס לארץ כדי שכל המצוות האלה יתקיימו על ידו. אומר הספר המאור שבתורה, על פי זה מדוקדק טוב מאוד. משה רבינו רצה זיכוי הרבים, בדיוק כמו שכותב ספר סידים. ומה הוא אמר? אמר, אני רוצה לזכות אותם כדי שיתקיימו על ידי. עם ישראל יעשה את המצוות, אבל אני רוצה לזכות אותם במצוות האלה, שממני ילמדו לעשות, כי אינו תומה הלומד מפי הרב כלומד מפי תלמיד. והקדוש ברוך הוא אמר לו, מענה אני עליך כאילו עשית. אם תלמידיך יעשו את מה שאתה ציווית, אז זיכוי הרבים נחשב שלך. כך הוא אומר הספר המאור שבתורה, ליישב את דברי חז"ל הקדושים האלה בבקשה של משה רבינו להיכנס לארץ ישראל. שמשה רבינו רואה שאין לו שום סיכוי להיכנס לארץ ישראל, בא משה בבקשה חדשה. ריבונו של עולם, אני מבקש ממך שיכניסו את העצמות שלי לארץ ישראל. אם לא את הגוף, אם לא אותי, בחיי, לפחות תחרם אותי. אני סוחב את יוסף הצדיק כבר 40 שנה, שנאמר, ויקח משה את עצמות יוסף עמו. אני סוחב אותו כבר 40 שנה על הכתף, ריבונו של עולם, אני מת, תן לי לפחות להיקבר בארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא תעבור את הירדן הזה, לא אתה כשאתה חי ולא אתה בתור עצמות, לא תעבור. שאל אותו משה רבנו, ריבונו של עולם, את עצמות יוסף כן ואת עצמותיי לא? למה אני לא יכול להיכנס בתור עצמות? אמרת, לא תביאו את הקהל הזה, אנחנו לא נביא, אהרון נפטר, אני איננו, לא מביאים את הקהל, אבל למה לפחות שהעצמות שלי ייכנסו כאן לקבורה? אמר לפניו, אומרים חז"ל, דברים רבה, פרשה ב' עוד ה', ריבונו של עולם, את עצמותיו של יוסף נכנסו לארץ ישראל, ואני אינני נכנס? אמר לו הקדוש ברוך הוא, מי שהודה בארצו, ייקבר בארצו, ומי שלא הודה בארצו, אינו נקבר בארצו. מה התשובה? אומר המדרש, אצל יוסף כתוב שהגברת שלו, הכוונה לבעת הבית, אשת פוטיפר, אמרה, ראי, הביאו לנו איש עברי, ולא כפר. כשהיא אמרה, ראו עברי, יש לנו איש עברי לצחק בנו, משה רבינו לא אמר, יוסף לא אמר, אני איש עברי, הוא לא כפר בזה, אלא המשיך את אותו קו, גנוב גונבתי מארץ העברים. הוא אומר, אני עברי ואני שייך לעם ישראל, לכן היות והוא התגאה בארץ ישראל ואמר שהוא ישראל, לכן הוא זכה שהוא נקבר בארץ ישראל, לכן העלו את עצמותיו לקבורה בארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה שלא הודית בארצך, כי שמעת את הבנות של יתרו אומרות, איש מצרי הצילנו מיד הרועים, לא אמרת להם, רגע, רגע, אני לא מצרי, אני לא מצרי ואל תכנו אותי מצרי. היית יכול להגיד להם, אני לא מצרי. לא אמרת, אני לא מצרי. נתת להם לדבר, איש מצרי, שיהיה מצרי. אתה שלא התגאית בארצך, לא תיקבר בארצך. אתה שלא הודית שאתה לא שייך למצרים, אלא שייך לעברי, אתה לא תיקבר בארצך. אלה הדברים שאומרים חז"ל בפרשת השבוע, במדרש בפרשת השבוע. ממשיכים חז"ל ואומרים, אז למה משה רבינו לא התפלל 515 תפילות שיבטל את הגזרה הזו, שהקדוש ברוך הוא ימחל לו על זה שהוא לא אמר איש מעברי במקום איש מצרי? 515 תפילות הוא התפלל כדי להיכנס לארץ כשהוא חי, הקדוש ברוך הוא אמר לו, אברנה אוסלחנה, אז משה רבינו ירד מזה. אומר משה, תכניס את העצמות. אומר לו, לא, אתה לא כפרת בזה שאמרו איש מצרי, לא תיקבר שם. אז שעמוד עכשיו משה ויתחיל 500 תפילות כדי לכן להיכנס לעצמות. למה משה רבינו כאן לא מבקש יותר? הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אז לא. אומר המדרש תשובה מאוד מעניינת. חז"ל מביאים משל למה הדבר דומה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, דע לך, אתה יודע למה אני משאיר אותך כאן לקבורה? גם אם תתפלל, אני מבקש ממך, אל תבקש ממני להיכנס בתור עצמות. ידע משה רבינו שאם הוא יבקש 515 תפילות, הקדוש ברוך הוא יקבל את התפילה ויכניס את עצמותיו לארץ ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אני מבקש ממך, אל תבקש ממני להיכנס לארץ ישראל בתור עצמות. למה? אמר לו, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה, דע לך, אם אתה נקבר כאן במדבר, האנשים שמתו במדבר, כשאני אקים אותך לתחיית המתים בקרוב, כל ה-600,000 או 800,000 שמתו במדבר, כולם עולים איתך לארץ ישראל. אם אתה לא תהיה קבור שמה, הם לא יקומו בתחיית המתים. אז מבקש ממך משה רבינו, כדי לזכות אותם אחרי המוות, כדי שהם כשיגיע הזמן תחיית המתים, יעלו איתך בתחיית המתים, תישאר קבור במדבר.
אם אתה תהיה קבור במדבר, דרכך אני מעלה את כל מתי המדבר. 600,000 בחטא המרגלים, יש לך את המתעוננים ויש לך את המתאהבים ויש לך בחטא השיטים, עוד 400,000 איש שמתו במדבר. באותו רגע שאתה תקום בתחיית המתים, איתך ביחד יקומו כל מתי המדבר. למה הדבר דומה, אומר המדרש? משל לאדם אחד שנפלו לו כמה מטבעות, נפלו לו 10 שקלים. נפלו לו 10 שקלים בבודדים, הוא מחפש אותם, הוא משש באפלה, לא מוצא את השקלים שלו. הוא צועק, סליחה, אולי יש למישהו פנס? אולי יש למישהו משהו מנפט כדי להעיר? אמרו לו, מה נאבד לך? אמר אותו יהודי, אם אני אגיד שנאבד לי 10 שקלים, אף אחד לא ידליק אששית מנפט כדי לחפש 10 שקלים. רק להדליק אותה, זה מבזבז 2.5 שקל נפט ועוד 2.5 שקל מה שעולה שם. אז הוא אומר, אף אחד לא ידליק 10 שקלים, 5 שקל יבזבזו. ישאיר את זה ככה, חכה לבוקר. אבל אם הוא יגיד, תשמע, נאבד לי זהוב מזהב, אבך לי שם אונקייה אחת מזהב, או אונקייה מזהב, אז זה ודאי כדאי. מה עשה אותו יהודי? זרק שם אונקייה של זהב. הוא צעק, נפל לי אונקייה של זהב, אונקייה. נו, אז כולם רצים להביא לו פנס. הביא לו פנס את האונקייה של זהב, הוא ידע איפה הוא נמצא. באותו רגע שהוא הרים את האונקייה של זהב, אז הוא כבר אסף את כל 10 שקלים שנאבדו לו. הוא אומר המדרש, כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, המתי המדבר אני לא מקים אותם לתחיית המתים, אבל אם אתה קבור שם במדבר, דרכך, דרך זה שאתה קבור, אני כבר מרים את כולם למעלה. אז כדאי לך, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שאני מקים את כל תושבי המדבר בזכות הזהוב הזה. יש לי אונקייה אחת של זהב במדבר, וזה מוישה רבינו, בזכותך אני מרים את כולם בתחיית המתים. אלה הדברים שכותב המדרש רב הפרשת שבוע. בא הרב גרוסברד בספר שלו, ואומר דבר נפלא ביותר. לימד אותנו פה הקדוש ברוך הוא, עד כמה אדם נדרש לוותר, הרי להיקבר בארץ ישראל זו מעלה רוחנית עצומה. אדם נדרש לוותר על מעלה רוחנית שלו כדי לזכות את כלל ישראל בתחיית המתים. היה שווה לקדוש ברוך הוא, היה שווה לקדוש ברוך הוא לבקש ממשה רבינו, תישאר פה, ובזה שתישאר פה, הרי אתה רוצה זיכוי הרבים. אם אתה רוצה זיכוי הרבים לזכות את ישראל, אם אתה תהיה קבור במדבר, על ידך ובאמצעותך, יקומו לתחייה כל מתי המדבר. אלה הדברים שחז"ל אומרים כאן בפרשת השבוע. ברוך אתה אדוננו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, הייתי מכאן רוצה להגיע לנושא אחד, והנושא המרכזי שאנחנו רוצים לעסוק בו זה עניין זיכוי הרבים. אנחנו 7 שבועות מראש השנה, תרצו או לא תרצו, זה בא. אין ברירה, התחלנו 7 דנחמתה, ומשיבה דנחמתה, 7 שבתות נמצאים בראש השנה. ומילא, אם ראש השנה מגיע, צריכים להתכונן לראש השנה. ואם כתוב לנו בחז"ל, שהדבר הכי חשוב, שמשה רבינו ביקש להיכנס לארץ ישראל, או מעשה בחכם אחד שחלה, ואמר, כל מה שאני מצטער שאני עוזב את העולם הזה, כי אין לי את זיכוי הרבים שהיה לי כאן בעולם הזה. מה זאת אומרת זיכוי הרבים? אתה יכול לבקש שיהיה לך קרישמב, שיהיה לך לימוד תורה. גם אותו חכם וגם מוישה רבינו שמבקש להיכנס לארץ ישראל, אומר ספר חסידים, למה? בגלל זיכוי הרבים, שזה לא יהיה לי יותר. משמע מכאן שזיכוי הרבים זה המעלה הכי גדולה שישנה במצוות בתורה. על זה מבקש אותו חסיד, אותו חכם, ועל זה מבקש מוישה רבינו. רבותיי, הייתי רוצה קצת לעמוד על הדברים לאור רעיון נפלא שראיתי בשם רב ישראל סלנטר. זה מופיע על סיפור שקרה עם רב ישראל סלנטר בעצמו, ובעקבות הסיפור הזה, אם נספיק, נביא לו כמה וכמה מקורות. כותב, מסופר על רב ישראל סלנטר שהוא נסע מסלנט, הוא נסע לצרפת, לשליחות, בתקופת ההשכלה הנוראה, לנסות להניא יהודים, סטודנטים יהודיים, מלהתבולל בצרפת באוניברסיטאות, בגרמניה באוניברסיטאות. הוא נסע ממקום למקום, עזב את הישיבה והלך לעשות נפשות להשם ולתורתו. באחד המקומות שהוא הגיע בצרפת, כתוב, הוא נכנס למסעדה כדי להיפגש עם מישהו. הגיע למסעדה, מסעדה של אותם ימים, לפני 200 שנה, הוא מגיע לשם להיפגש עם יהודי. המסעדה הייתה מסעדה כשרה בצרפת, והוא נכנס לתוך המסעדה, שם הוא היה אמור להיפגש עם מישהו.
והוא אומר למלצר שאותו מה אתה רוצה לאכול, הוא אומר אני לא אוכל שום דבר, אם אני כבר פה, כוס תה הוא רוצה. בסדר, עם לימון, בלי לימון, לא בלי לימון, רק תה עם סוכר, לא רוצה כלום. בסדר גמור. המלצר חוזר אחרי כמה דקות, מביא לו כוס עם מים חמים, עם שקיק תה לידו, שתי שקיות של סוכר קטנות, וזהו, בבקשה, אומר לו, תודה רבה, אתה יכול להגיש חשבון. הוא לא מתכוון לפתח את ה... מעבר לכוס תה, הסתיים מבחינתו האירוע. חוזר המלצר אחרי כמה דקות, מגיש לו חשבון 10 פרנק. ובשרוד סננטר, 10 פרנק? 10 פרנק? הוא שואל אותו. זה לא טעות, אולי הכוונה לפרנק עם הרבה אפסים? ולא, לא, זה 10 פרנק. לא, בשרוד סננטר אומר, אפשר לשאול אותך שאלה? הוא אומר, כן. מה עולה פה 10 פרנק? מה, תסביר לי. המים, אולי 0.05 אגורות. אולי. אולי. השקיק תה, אני יודע, קונים 100 שקיות בפרנק אחד. אז כמה עולה שקיק? 0.10 אגורות. נו, אז זה עולה 5 אגורות. השקיק עולה 10. הקוס, אם אתה קונה אותו חדש ושובר, זה עוד פרנק. אם אתה שובר, אבל אני לא שברתי, הוא שלם. ואני אחזיר אותו בלי נדר שלם. כי אם אני שובר מסתום את זה 20 פרנק. כבר שאתה מחזיר אותו שלם. קוס שלמה חדשה עולה פרנק. שקית 0.05, השקיק עצמו 0.10 אגורות. סוכר אני בכלל לא משתמש, אני אחזיר לך אותו, כי אני לא שותה סוכר. נו, אז מה נשאר? עולה שמה כוס חדשה, פרנק, עוד 2 מוצרים, שקיק תה ומים, עוד 15 אגורות. מה עולה פה עוד 8.85 פרנק, תסביר לי. וזה מדובר שאני מחזיר את הכוס שבור. אם אני מחזיר אותו שלם, אז זה עולה בסך הכל 0.35 אגורות. מה עולה פה 9 פרנק 35 אגורות? תסביר לי. נו, המצר, זה הלומדה שלו, זה הגאונות שלו. אומר לו המצר, כבוד הרב, כאן אתה לא משלם רק על התה. כבוד הרב יודע כמה עולה שכירות במרכז פריז. יש שם את השאנזליזור. יש שם את האנטנה הגדולה, איך קוראים לזה? האייפל. נו, יש שם את האייפל, יש שם את שאנזליזה. זה הכל עולה כסף, מה? זה שם, אתה יודע, מסעדה לא רחוק מהאייפל, אדם פותח את החלון, מסתכל על האייפל, זה עולה כסף, זה... שכירות עולה 10,000 פרנק. אם עולה שכירות 10,000 פרנק, אז כל כוס תה שאתה שותה, יש 2 פרנק שכירות. כל אחר, השכירות עולה פה. בסדר, אומר, הבנתי, 2 פרנק שכירות. מה עוד? אומר לו, כבוד הרב, כאן בסוף המסעדה, אתה כבר יושב פה ברוך השם חצי שעה, יושב שם הבן אדם, מנגן על פסנתר, דופק על השחורים ועל הלבנים ביחד. מהבוקר, הוא מתחיל מ-10 בבוקר עד 10 בלילה, משמיע מוזיקה, אתה שותה, אתה שומע שירים נחמדים, ברוך השם, הוא מחליף כל 10 דקות שירים. אתה חושב שזה לא עולה כסף הדבר הזה? הוא לא עובד פה בהתנדבות, הוא מנגן מ-10 בבוקר עד 10 בערב, ועובד כל הזמן, הוא לא יושן, זה לא אוטומט, הוא עובד, אין? אם הוא עובד זה עולה כסף. הבן אדם מקבל משכורת. אז כל כוס תה שאתה שותה, יש שקל אחד, מוזיקה. כבוד הרב, אתה לא חיממת את המים לבד. אני שלמה, הבאת לך את המים. אני עולה כסף. לקחתי את המים, הרתחתי אותם, הבאתי לך. זה לא הרתחת לבד, אני עובד פה. אם אני עובד פה, אני מקבל משכורת. מי יחסה את המשכורת? על כל שקית תה, פרנק אחד, משכורת בשבילי. יופי, אומר לו. נו, אז כבר הגענו. 2, שכירות. 2, מוזיקה, 1, אתה, 5. נו, איפה עוד? 4, 25. איפה זה? שבוע שעבר החליפו פה את הווילונות. וילונות חדשים. עשו וילונות חדשים. אתה יודע כמה עולה הווילונות האלה? הווילונות האלה כל שנה שנתיים מחליפים אותם, כי אנשים מנגבים בזה ידיים בשעת מצור. אז צריכים להחליף אותם, אתה לא יכול להשאיר אותם לנצח. הם מקבלים תמים בהתחלה, זה נראה ציור טבעי. אחרי זה מתרחב. צריכים להחליף את זה. כל שנתיים מחליפים וילונות, זה עולה כל כוס תה, עולה 0.5 פרנק וילונות. בסדר גמור, מה עוד? אומר, רצפת פרקט, אתה הולך. זה החליפו גם כן לא מזמן. היה חנות סגורה חודשיים, החליפו פה רצפת פרקט. חודשיים הלך 20,000 פרנק, אף אחד לא שילם את זה, עד שהחליפו את הרצפה. אתה צריך לשלם את זה, אתה דורך, עשית לצור פה על זיף-זיף. אתה דורך על פרקט, זה כלול במחיר. בקיצור, אמר, מעם, כמעט יצא שהוא מפסיד. כמעט יצא. בחשבון הכולל. עוד אמא ממשיך עוד משהו, כבר צריכים לעשות לו מקבית על כוס תה. טוב, בשביל סעדה אומר, הבנתי כבר, יש לו כבר פירוש מה משלמים פה על כוס תה.
שואל אותו רבי ישראל סלנטר, אחרי כל הדרשה הנעימה הזאת, שאלה אחת יש לי לשאול אותך. אתה משלם פה על כוסות תה שאתה שותה? אתה שותה ברוך השם, כמה כוסות תה אתה שותה ביום? בין 10-15. אתה משלם משהו? לא, שום דבר לא. אני יכול לשתות כמה שאני רוצה. ולאכול? הוא אומר, גם כן אני יכול לאכול כמה שאני רוצה. במטבח כמה שאני רוצה. אני אוכל במטבח, שותה במטבח כמה שאני רוצה. הבעל הבית מרשה, זה חלק בלתי נפרד מהמשכורת. המשכורת פה לא גדולה, אבל מזון, מה שנקרא, על חשבון הבעל הבית. אתה לא משלם. למה אתה לא משלם? שואל אותו רבי ישראל סלנטר. אמר לו, בגלל שאני מלצר, ומלצרים לא משלמים פה. מה אתה אומר? כן. אומר לו רבי ישראל סלנטר, יוצא שבעשר פרנק אני גם משלם את האוכל שלך. כי הרי זה גם כן עולה, זה שכחת להכניס. יופי. מור השם, אז יש לו כבר הסבר למה זה עולה עשר פרנק, ושהמלצר לא משלם. הוא גמר את הפגישה בפריז וחזר בחזרה לסלן. הימים היו ערב הימים הנוראים. כינס רבי ישראל סלנטר את תלמידי הישיבה ואמר להם, רבותיי, הבקשה הראשונה שנבקש בליל ראש השנה, הבקשה הראשונה, הכניסו לנו חכמינו זיכרונם לברכה בתוך ג' ברכות ראשונות. בכל השנה כולה אנחנו לא מבקשים שום בקשה בג' ראשונות. בימים הנוראים, בעשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, הכניסו לנו שתי בקשות בתוך התפילות בג' ברכות ראשונות. הבקשה הראשונה, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, וכותבנו בספר החיים, למענך אלוקים חיים, או למענך אלוקים חיים. אותו בקשה, רק בשינוי בהגיה. שואל רבי ישראל סלנטר את התלמידים, רבותיי, תרשו לי להבין, מה זאת הבקשה? תזכור אותנו לחיים, מלך חפץ בחיים. למה? למענך אלוקים חיים, לא בשבילי. כביכול, אם היית שואל אותי, היית אומר לך, ריבונו של עולם, תחת המצבה מאוד נחמד. אני היית נותן לי שקט, ציפורים על הראש, שקט, את שומע רק תיוצא ציפורים. אתה שואל אותי? בשבילי אני מוכן כבר לשכב מתחת המצבה. אבל מה, ריבונו של עולם, אני אשאיר אותך לבד? אז בשבילך, תשאיר אותי בחיים. שמעת פעם נוסח בקשה כזאת? תזכור אותי לחיים, למה? בשבילך, ריבונו של עולם. אני הייתי מזמן כבר הולך למנוחות. רק בשבילך, תשאיר אותי. רק בשבילך. אני לא צריך כלום, אני מצידי כבר יוצא לפנסיה. אתה ריבונו של עולם, בשבילך, תשאיר אותי. שואל רבי ישראל סלנטר, איזה מין בקשה זאת? אמר רבי ישראל סלנטר, רבותיי, אני רוצה לומר לכם דבר אחד. תדעו לכם, אמר רבי ישראל סלנטר. הייתי בפריז, פגשתי מלצר, ואז הוא סיפר להם את כל הסיפור עם המסעדה. למדתי מהמלצר הזה שתי יסודות שאני רוצה להביא, השווה לנסוע עד פריז לשן זה לזו בשביל לשמוע את הרעיון הזה. אמר לה רבי ישראל סלנטר, תשמעו. לימד אותי המלצר שעשר פרנק של קוסטי כוללים שכירות, כוללים וילונות, כוללים תזמורת, כוללים כוס, כוללים רצפת פרקד. כל זה נמצא בעשר פרנק. יצאתי מהמסעדה, הלכתי הביתה, אומר רבי ישראל סלנטר, לקחתי כוס מים ובירכתי שהכל נהיה מדברו. אמרתי, ריבונו של עולם, מהמלצר למדתי שאני מברך שהכל נהיה מדברו, אני לא מברך רק על המים שנמצאים בתוכו. המים שנמצאים בתוכו זה רק 0.35 מהברכה. כי המים, הקוס תה שהוא נתן לי, זה רק 0.35 מהעשר פרנק. זה מה שזה עולה. אז על מה שילמתי עשר פרנק? שילמתי עשר פרנק על הוילונות, על הרקפת פרקט, על הנוף, על מוזיקת רקע. יצאתי למרפסת, אמרתי, ריבונו של עולם, אני לוקח עכשיו כוס מים, ריבונו של עולם, ואני עומד לברך עליהם שהכל יהיה מדברו. אתה יודע למה, ריבונו של עולם? כי בחוץ יש פסנתרן, קוראים לו ציפורים. הם מנגנים כל היום וכל הלילה, רק צריך לפתוח את האוזניים ואתה שומע ציפורים. הסתכלתי, ריבונו של עולם, איזה נוף יפה עשית בעולם. השמיים נצרו בשם וילון, איזה וילון יפה יש בשמיים. ריבונו של עולם, אני יושב על כיסא, יש לו שתי ידיות. אני יושב על כיסא, יש רקפה מתחתי, אין זיף זיף. שאני מברך שהכל נהיה בדברו, הכל נמצא בשהכל נהיה בדברו. זה תודה רבה על הכיסא עם המשנת שנתת לי, ותודה רבה על הכורסה שנתת לי, ותודה רבה שיש לי מים לשתות, ותודה רבה שאני שותה אותו בבית ולא מתחת למרתף, מתחת לאדמה שבע קומות,
בתודה רבה, כל זה נמצא בשהכל יהיה מדברו. כי בעשר פרנק שעולה, זה לא עשר פרנק, זה 0.35 אגורות עולה הקוסטי עצמו. אז מה עולה? המוזיקה עולה, הציפורים עולים, הנוף עולה, האוויר עולה, הכל נפלא. אני נמצא כאן בעולם הזה, זה שהכל יהיה מדברו. אמר רבי ישראל צלנטר, אבל למדתי עוד דבר, שמלצר בעולם הזה לא משלם. מלצר, מי שעובד במסעדה, יכול לאכול ולשתות ולא משלם. אם ככה, זאת הבקשה שלנו לראש השנה. זוכרנו לחיים, תן לנו חיים. העולם הזה, אמר רבי ישראל צלנטר, הוא מלון מאוד יקר. על כל הנאה בעולם הזה משלמים, כי העולם הזה זה יותר מחמישה כוכבים. כל הנאה שהאדם נהנה מן העולם הזה ללא צורך, יורד לו מהשכר הגנוז לו לעתיד לבוא. אם ככה, מה טעם? אתה נהנה כאן בעולם הזה, אתה מאבד זכויות. יש רק תירוץ אחד ורק דרך אחד להציל את הזכויות שלך. מלצר לא משלם. אדם שמשרת את הקדוש ברוך הוא כאן בעולם הזה, הוא לא משלם. ומי זה מלצר? מלצר זה אדם שעושה זיכוי הרבים. זה נקרא מלצר. אדם שלא דואג רק למצוות שלו, הוא דואג לזכות את הרבים, אדם כזה נקרא מלצר. ואדם כזה בזיכוי הרבים שלו, זה הזכות הגדולה שלמענך אלוקים חיים. אם ככה רבותיי, הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת גדולה. ישנה גמרא מאוד מפורסמת במסכת עירובין. מספרת הגמרא על רבי פריידה. רבי פריידה היה לו תלמיד סתום שלא קלט שום דבר רק אחרי 400 פעם. תארו לעצמכם, המורה יושב ולומד עם תלמיד שלא מבין שום דבר רק אחרי 400 פעם. 400 פעם. רבותיי, ניסיתם פעם ללמוד דבר אחד 400 פעם ועוד לשמוע את זה ממישהו שנועם לך 400 פעם אותו דבר? כנראה שאותו תלמיד לא זכר אחרי דקה מה הוא אמר לו קודם. רק אחרי שתחנו 400 פעם, אז זה נכנס לתוך הראש. רבותיי, חשבתם פעם איך עלה זה רבי פריידה שהוא קולט רק אחרי 400 פעם? מאיפה הוא קלט? הוא לא בא מאבחון דידקטי שמישהו יבחן אותו, אמר רבי פריידה, שמה, בדקנו אותו, ה-EEG וה-GGG, הוא רק אחרי 400 פעם. מאיפה אתה יודע? הפריידה לקח את התלמיד, אמרו לו, שמה, הוא לא קולט שום דבר. אתה רואה? זה צנון, אבן. לא קולט כלום. לא קולט כלום, אבל תביא אותו. לימד אותו 10 פעמים, אומר, הבנת? אומר לו, להתראות, אומר, ניפגש מחר. מחר הוא חוזר, 10 פעמים הוא יודע שהוא לא קולט כלום. עובר עד 20, אומר, הבנת? אומר לו, להתראות, אומר לו, ניפגש מחר. אחרי זה אומר, 20 הוא כבר לא קולט. מנסה 30, לא קולט, אומר, ניפגש מחרתיים. אחרי זה הוא מתחיל ישר ב-40, אומר, הבנת? אומר, לא. אחרי זה מתחיל ב-50, ב-60, ב-80, עולה ל-100, עולה ל-150, עולה ל-200, עולה ל-250, 300, 350, 400, אומר, יש, הבנתי. ברוך השם, 400 פעם הבחור נפל לאסימון. 400 פעם הוא קולט. יופי. למחרת כבר לא מתחילים ב-10-20, ישר 400. עכשיו, צריך ליטול ידיים, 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 תנסו. תנסו לדבר לעצמכם 400 פעם, תנסו פעם אחת. רב פריידה, כל הלכה אומר לו, בוא, נפער אוקר. יור אדם משנתו, תתחיל, הלכה אחת, 400 פעם, עוד שנתו 400 פעם. נו, ברוך השם. רב חיים שמולביץ אומר, אני מתפעל לא מרב פריידה. אני מתפעל מהתלמיד שהיה מוכן לשמוע אותו 400 פעם. 400 פעם לשמוע אותו דבר. אני לא מבין את רב חיים, כי כנראה אחרי שחצי דקה הוא שחר בכלל שהוא אמר פעם קודמת. לא היה כאן איזה מעלה שהוא זוכר 400 פעם. הוא לא זכר בכלל שהיה פעם ראשונה. רק אחרי 400 פעם נפל לאסימון, אז מבחינתו זה פעם ראשונה. מספרת הגמרא, יום אחד הלך רב פריידה ובא לתלמיד, אומר לו, רבלה, היום היה יכול להיות שאנחנו נפסיק באמצע. יכול להיות שיש איזה עניין ציבורי, אני אצטרך להפסיק באמצע. אם חס וחלילה נפסיק, אני חוזר עוד חצי שעה ומתחילים. אם לא, אנחנו נלמד 400 עד הסוף. או מתחיל רב פריידה 100, 150, 200, 300, מגיע ל-400, שואל את התלמיד, הבנת? אומר לו, לא. למה? אומר, אמרת שאתה הולך באמצע, אמרתי, מה, אני אפיל את המנוע על אולי? כבוד הרב, אני צריך להתרכז. צריך לרכז, זה לא כמו... 400 פעם צריכים להתרכז. חשבתי, אולי אתה הולך, אז אמרתי, מה, אני אלמד 396, פתאום תלך? הכל ימחק מהדיסק? אז החלטתי, אני לא מתאמת. ככה אומר, אז נתחיל הכל מחדש. יושב אותו תלמיד, היום באותו יום הוא שומע בעונש, 800 פעם. מתחילים מההתחלה. גומר, אחרי 800, הבנת? וכן, בוא חשב, הבנתי, בוא חשב, בוא חשב.
יצא בת קול משמיים ושאלה את רב פרידה, תגיד, מה אתה רוצה שכר על 400 פעמיים? הראשונות אתה עושה, זה התפקיד שלך. עשית כאן דבר מעבר לתפקיד. מה אתה רוצה שניתן לך עבור זה? האם אתה רוצה עוד 400 שנה, שנות חיים נוספות 400 שנה? או שמה, במקום זה אתה רוצה, עולם הבא לך ולכל בני דורך. אמר להם רב פרידה, עולם הבא לי ולכל בני דורי. זאת הבקשה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, תקבל גם את זה וגם את זה. גם תחיה 400 שנה וגם עולם הבא לך ולבני דורך. אלה הדברים שכתובים בדברי חז"ל במסכת עירובין. רבותיי, בא בעל האפלוהה ושואל, למה הוא זכה ל-400 שנות חיים? מה פתאום הקדוש ברוך הוא נתן לו 400 שנות חיים? עונה הבעל האפלוהה דבר נפלא ביותר. כתוב בחז"ל על הפסוק שנאמר אותו בעזרת השם מחר בערב ליל שבת, צדיק כתמר יפרח כארז בלבנון יסגה, שתולים בבית השם בחצרות אלוקינו יפריחו. שואל בעל האפלוהה, הוא שואל את זה גם בפרשת וירא וגם בהרחבה עוד יותר גדולה, הוא שואל את זה בפרשת האזינו. שואל בעל האפלוהה, אני לא מבין, תחליט, צדיק הוא כתמר או צדיק הוא כארז? דוד המלך אומר, צדיק כתמר יפרח, כארז בלבנון יסגה. אם הוא כתמר, הוא לא יכול להיות ארז. אם הוא ארז, הוא לא יכול להיות תמר. אם הוא שתולים בבית השם, איך הוא יכול להיות בחצרות אלוקינו יפריחו? אז תחליט, הוא שתולים או שהוא בחצר? אומר הבעל האפלוהה, בעל הפונים יופס, כותב בפרשת האזינו. בוא, אני רוצה להגיד לך במה מדובר כאן. הקדוש ברוך הוא לימד אותנו כלל, מה סדר העבודה של רב שמלמד. אומרת הגמרא במסכת מועד קוטן, על הפסוק, כי שפתי כהן ישמרו דעת, ותוירו יבקשו מפיהו, כי מלאך אלוהים, כי מלאך השם צבאות יעשו. אומרת הגמרא, כי מלאך השם צבאות הוא, אם הרב דומה למלאך השם צבאות, יבקשו תורה מפיהו, ואם לאו אל יבקשו תורה מפיהו. שואל בעל האפלוהה, מה פירוש הדבר? אם הרב הוא כמו מלאך יבקשו תורה מפיהו, ואם לאו לא יבקשו תורה מפיהו. הצדיק נקרא בשם מהלך, שנתתי לך, שנאמר פסוק בספר זכריה, ונתתי לך מהלכים בין העומדים האלה. הצדיק נקרא בשם הולך, אבל המלאך, הוא אומר, עוצר, אין לו שום עלייה. למה המלאך אין לו שום עלייה? כי המלאך נקרא בשם עומד, הוא לא מתקדם לשום דבר. אומר בעל האפלוהה, הצדיק נקרא הולך, אבל אם הצדיק משווה את עצמו למלאך ועוצר את העלייה שלו כדי ללמד את התלמידים, אז תבקש תורה מפיהו. אומר לנו הנובי, מתי תבקש תורה מפיהו? אם כי מלאך השם צבאות יעשו, אם הוא כמו מלאך שעומד במקום ולא מתרומם, למה? כדי ללמד לאחרים, אז הוא כבר לא הולך, הוא עוצר את העלייה שלו כדי שהתלמידים שלו ילמדו. אז תלמד תורה מפיהו. זה המלמד האמיתי שממנו אתה צריך לבקש תורה. למה? הוא עוצר את ההתפתחות הרוחנית שלו בשביל אחרים. לצדיק הזה קוראים בשם צדיק כתמר יפרח. אומר בעל האפלוהה, בוא תראה, התמר הוא לא מתרומם לפסגות גבוהות מדי. הארז מתרומם ומתרומם ומתרומם בלי הפסקה. אין מה שעוצר את הארז. הארז עולה, ארזים בלבנון. התמר לא יכול להתרומם יותר מדי. למה? כי הוא נותן פירות לאחרים. התמר מוציא פירות, מי שמוציא פירות עוצר את העלייה הרוחנית שלו. כי הוא נותן פירות. אם הוא נותן פירות הוא כבר לא מסוגל לטפס כארז. אז האדם הזה מפסיד. אומר לך דוד המלך, צדיק כתמר יפרח. אם הצדיק הוא כמו תמר שנותן לאחרים, הוא בעצם עוצר את העלייה הרוחנית שלו, מבטיח לו הקדוש ברוך הוא, כארז בלבנון יסגה. אתה לא תפסיד שום דבר מזה שאתה עוצר את העלייה הרוחנית שלך בשביל האחרים. אדרבה, את מה שעצרת ונתת לאחרים, היית צדיק כתמר יפרח, אתה תפרח הלאה כמו ארז. אם אתה שתולים בבית השם, אתה שתול בבית השם ואתה לא יוצא החוצה, אבל לבסוף בחצרות אלוקינו יפריחו.
יצאת לחצר כדי להפריח את התורה שעשית בבית השם. יצאת להפריח אותה החוצה אל החצר, להוציא אותה אל העם שבשדות. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה חושב שתפסיד בזה? לא תפסיד מזה שום דבר. אם אתה תהיה כתמר, אתה תיתן לאחרים מהפירות שלך? אומר הקדוש ברוך הוא, אני אדאג שמה שהפסדת מזה שנתת לאחרים, אתה עצמך תפרח כמו ארז. התשלום שלך יהיה, עצרתי את ההתעלות שלי, שום דבר. מההתעלות, העצירה של ההתעלות שלך, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אדאג שתקבל בחזרה את הגובה שלך ותהיה לארז. אומר בעל אפלוי, רבי פריידה עצר את ההתעלות שלו. לא כתוב בחזל כמה שעות ביום הוא לימד את הילד הזה. אם הוא לימד אותו 7 שעות ביום, 8 שעות ביום, 10 שעות ביום. מה היה קורה לרבי פריידה? אם רבי פריידה היה לומד את זה לעצמו, הוא לעצמו היה לומד את זה. היה מקדיש את הדברים האלה לעצמו. כמה היה מתעלה בתורה, אם במקום ללמד את הילד הזה 400 פעם, היה לומד את השס 400 פעם, היה לומד את השולחן ערוך 400 פעם. לכאורה הוא עצר את ההתעלות שלו כדי לתת לאחרים. אומר הקדוש ברוך הוא, יצא בת קול ואמרה לו, רב פריידה, אתה חושב שהפסדת משהו? שום דבר לא הפסדת. אותה זמן שהשקעת בילד הזה, שחשבת אני מפסיד, ולא רק מפסיד, כבר גמרת ללמוד איתו, נתת לו את כל מהתמנה היומית שצריך לתת, פתאום הוא אומר, אני לא מבין, ואתה חוזר עוד פעם, 400 פעם, אז הפסדת גם ההתעלות הקבועה שלך, הפסדת בשביל השני. אומר הקדוש ברוך הוא, שום דבר לא. מה שנתת לא תקבל בריבית דריבית. אתה תחיה עוד 400 שנה כדי להשלים את ההתעלות של עצמך. אם היית תמר, נתת לאותו ילד שלא מבין. אתה תהיה כמו ארז. אתה תעלה ותעלה ותעלה בעוד 400 שנות חיים, ובזכות זה תזכה לעולם הבא לך ולבני דורך. מסיים בעל אפלוי את מה שכתוב בפסוק. ועל זה נאמר, השם חפץ למען צדקו, יגיד תורה וידיר. אומר בעל אפלוי, אם אדם כזה עוצר את ההתעלות של עצמו ונותן את עצמו למען הכלל, כי השם חפץ, הוא יודע שהקדוש ברוך הוא רוצה למען צדקו, הוא רוצה שיפיצו את דבר השם בקרב בני העם, כדי שהעם ישמע את דברי התורה. אתה עוצר את עצמך, מבטיח לך הקדוש ברוך הוא, השם חפץ למען צדקו. אם אתה חפץ למען הקדוש ברוך הוא, למען כל אלוקים חיים, אתה חפץ להגדיל תורה, אתה רוצה לתת לאחרים, אומר הקדוש ברוך הוא, יגדיל תורה ויאדיר, הקדוש ברוך הוא ידאג להגדיל את התורה שלך ולהחזיר לך את כל מה שנתת בתור תמר. תיתן לאחרים, הקדוש ברוך הוא יראה לך צדיק התמר יפרח, כארז בלבנון ישגה. אם ככה מלמדים אותנו רבותינו יסוד נפלא. מוישה רבינו, כותב בעל אפלוי, כתוב בתורה שמוישה רבינו ירד מן ההר אל העם. אחרי זה כתוב בחז"ל, כתוב בפסוק, וידבר השם אל משה פנים אל פנים ושב אל המחנה. כותב בעל אפלוי, משה רבינו דיבר פנים אל פנים עם השם ושב אל המחנה. היית פנים אל פנים עם השם, תתרומם. משה רבינו, תרומם את עצמך, היית עם השם פנים אל פנים. מה עשה משה רבינו עם כל הפנים אל פנים מול הקדוש ברוך הוא? ושב אל המחנה. את כל מה שהוא קיבל פנים אל פנים הוא נתן לעם ישראל. זה נקרא זיכוי הרבים של מוישה רבינו. אם ככה מוישה רבינו, כתוב בפסוק, ירד משה רבינו מן ההר אל העם, כותב רש"י, הוא לא הלך לעסוק בצורכי עצמו, הוא מיד ירד מן ההר אל העם. שנפשים, משה רבינו לא הלך לעסוק בצורכי עצמו, איזה צרכים יש למוישה רבינו? אומרים המפרשים, משה רבינו יכל להתעלות ממה שהוא ירד מן ההר, לא הלך לעסוק בצרכיו, הלך מיד לתת את כל מה שהוא קיבל אל העם. זוהי המעלה הגדולה של מוישה רבינו, זו הזכות העצומה של מוישה רבינו, ולכן מוישה רבינו אומר, אני מבקש להיכנס לארץ ישראל. אומר ספר חסידים, אתה חושב שמוישה רבינו רצה להיכנס לא למות? למה? כדי להיות, להנות כאן בעולם הזה. כל רצונו של מוישה רבינו, להיות מזכי הרבים, להיות למען כל אלוקים חיים, זה המטרה, להיות מלצר בשירותו של הקדוש ברוך הוא. אם אדם יש לו 7 שבועות, אם מוישה רבינו לא רצה להישאר רק בשביל זיכוי הרבים, אין לך זכות יותר גדולה מאשר למען כל אלוקים חיים, שבן אדם מבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי חיים, בשביל מה? למענך, אני אהיה משרת של העם הזה, אני אכניס עוד יהודי לעוד שיעור, תביא יהודי לשיעור, תביא יהודי לחדף היומי, תסחוב עוד יהודי לא מנשמרה בו, תקרב עוד יהודי לקביעות של 2 משניות. אדם יכול נצח להרוויח בכל תוספת שאדם נותן לזולת. אם זה תהיה עבודה שלנו בשיבה דנחמתה,
שבע שבועות של הכנה לקראת הימים הנוראים, אם נשתדל להוסיף זיכוי הרבים, יזכנו הקדוש ברוך הוא החל מטו באב, מאחלים אחד לשני כתיבה וחתימה טובה, שניכתב וניחתם בספרם של צדיקים גמורים, לשנת גאולה וישועה במהרה בימינו אמן.